בוקר טוב לנו, בוקר נפלא. טוב, עליתי במשקל, זה מאוד מלחיץ, אבל זה אחלה דרך לפתוח לבלוג. מה קורה חברים שלי וחברות שלי? אני פה עם הפודינג המיוחד של בוקר, שהוא חדש. ראיתם אותו בסטורי, ראיתם אותו בטיקטוק, ראיתם אותו ואמרתם לי, תגיד כמה מים אתה שם שם, תגיד כמה זמן במיקרו. שימו לב לדבר היפה יפה הזה, אוו, לובלי. יש פה בדיוק סקופ חלבון אחד, מים וקוביית, איפה? היה לי עוד קובייה פה, מה? שם אותה מעל ושתי קוביות שוקולד מריר עם הקפה שלי. עכשיו מה הקטע בדבר הזה? שזה כאילו הופך לפודינגי, אין לי מושג איך זה קורה, אבל זה או שזה קשה ממש, כמו פה, שאיבדתי אותו במיקרו, וואי אני אעשה חדש. בואו נעשה חדש. ברוכים הבאים לתוכנית הבישול של שון. היום אנחנו נכין פודינג חלבון בטעם מאצ'ה לאטה. מאצ'ה לאטה מיי פרוטאין, חברים, הטעם השני הכי טוב כרגע ברשימת הטעימות האבקות חלבון של שון. לוקח קערה, נותן אותה בסקופ, נותן את הסקופ, הופה, בתוך הקערה. עכשיו שימו לב מה אני עושה. בגלל שאני אוהב מתוק, אני מוסיף אחד סוכרזית לתוך קערה, ככה שם אותו בלי בכלל לפחד. הופה, שימו לב, סוכרזית פלוס חלבון, מערבב אותו. עכשיו הרגע הקריטי, שימו לב, נותן אותה בנגיעה מים. שבוע מבצעי, מפסיק, מסתכל, בוחן, לא מספיק, תן לו סיבוב, נגיעה מים, מספיק, מסתכל, זהו, מספיק, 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 מקפיק, מקפיק. עכשיו נותן אותה בערבוב, לא מתבייש, לא מתבייש, מערבב. מרגיש לי שזה קצת מימי, אבל אנחנו מסתדר. הופה, יפה, זה המרקם שאני רוצה, מערבב אותו מהצדדים, נותן אותו, נותן אותו, מערבב אותו, מערבב אותו. יפה מאוד מאוד, מרקם אחיד של קי, צבע ירוק כמובן, כי זה מאצ'ה לאטה. עכשיו יש לנו תוך המיקרו. עכשיו לנו יש מיקרו שנראה כמו תנור, כל מי שראיתי אותו בסטורי אמר לי, רגע, תנור או מיקרו? הרגת אותנו. זה מיקרו, זה המיקרו שלנו, זה התנור שלנו, מיקרו הגריל. הגריל, לוקח את הדבר היפה הזה, נזכר ולא הוספתי שוקולד מריר, 90%, נותן אותו. ומאוד עכשיו פאנץ', אני שם אותו ל30 שניות. כן, יש לנו מיקרו כזה מוזר, זה דקה. 30 שניות, מחכה, תסתכל על הגן בינתיים. 30 שניות, פותח, נותן לו לנשום. עוד 30 שניות, פותח, נותן לו לנשום. ככה, כמה 30 שניות אם שצריך, עד שהוא מקבל מרקם של פודינג, והוא נראה לכם טוב, והוא נראה לכם טעים. קודם איבדתי את זה, כי הקודם נשאר לי בטעות דקה, כי דיברתי למצלמה, כי עשיתי דברים. הנה הוא מתחיל לתפוח לו, שימו לב, מקבל צורה. אנחנו נמשיך, סוגר, גור, גבר. בוא, ממשיך 30 שניות, שזה יפסיק לבד, אז אין לי בעיה. והיום, אני גם הולך לבקר בחיפה, חברים. איזה טירוף, הולך להיות בחיפה, כי אני נוסע לחיפה מהעבודה. אל תשאלו מה אני הולך לעשות שם, הולך להיות שם כיף, הולך להיות שם נחמד, אני הולך להיות לבד, והזמינו אותי להתאמן ב... רופית חיפה, שעוד מבקר בחדר כושר בישראל. שוב, איזה יופי, היום אני אבקר שם, נראה את כולכם, נגיד לכם שלום, נעשה אימון פוש! פודינג, הוא נראה כאילו הוא קצת איבד את זה, חברים, נראה כאילו הוא קצת יבש, אני חושב שהוא מוכן. אחרי פעמיים, נראה לי מוכן, אנחנו ניקח את הכפית המשומשת שלנו ונבחן זאת. נראה טוב ונעים בכפית, זה הולך להיות ממש טעים. וזה פודינג, הוא חמוד מאוד, ואין בו קלוריות. הוא 200 קלוריות, הוא מצטבר. אז כרגע בתפריט סיימנו שבוע של 3,000 קלוריות. היום, ממש היום, הורדנו שתי ארוחות שלמות מהתפריט. זה אומר שפיצצנו את התפריט בטירוף. רק להיום, ולראות, אם מחר, ככה משחקים עם הגוף, ככה מגיעים לתוצאות. אנחנו נשנה, אנחנו נעלה ונוריד. לא נשאר קבוע באותו תפריט, באותו בסה, גירעון קלורי, נרד, נתבאס, ונקום כל בוקר לאותו אוכל ואותו בסה. לא, שינויים. שינויים תמיד נותנים לי מוטיבציה. אני לא יודע מה הולך להיות מחר, כי זה היום הזה, שהוא היום, הוא יהיה יום פחות נחמד מבחינת אוכל, לא יהיה בו הרבה אוכל, אבל מה אכפת לי? מחר, כנראה כן יהיה. או שאם לא יהיה, אז מחרתיים, כנראה יהיה. אם לא יהיה, אז... זה מה שזה, כי זה הכנה לתחרות, זה מה שעושים בהכנה לתחרות. טוב, אז החולצה הוחלפה, כי לא אהבתי את החולצה הקודמת. יום טוב היום, יום טוב היום, האוטו מפוצץ בתיקים, תיק חדר כושר, תיק לעבודה, תיק לארוחות, אין אקסקיוזס, אין, אנחנו ממשיכים לתת בראש. This is my outfit for today. And if you don't like it, you could leave. Okay, thank you. אומרים כלום. חפתי פה בגדים באמצע הרחוב, מוזה מסכן. אף אחד לא ראה את הגיינס, חבל, ספסו. טוב, חניתי רחוק רצח, זה הזמן לצאת למסע. עד הפרופיט. 2 hours later. וואו, פרופיט חיפה, גם לבלור. אוו, יאה, טירוף, אימון פוש היום. אוו, שיט, איזה טירוף. אוו, שיט, חברים, שימו לב לך, הטוביאדות האלה פה, בתאורה הנפלאה, בפרופיט, איזה יופי. כמה אתם כבר? 16. 16? מה אתם אוכלים? יאללה, נעשה פה
סשן מוזי. מה יש לנו כאן? תן לנו פה זה. בנץ'. יש לנו פה בנצ'ים, אנחנו נשתמש בהם היום. בוס, איי, זה יפה. דמבלים של קרוספיטרים. זה אפשר להעיף מפה. אני נראה הרבה יותר סוס ממני. אני עושה קרוספיט. שם ראיתי שיש מקום לקרוספיט. ראיתי, זה על הפנים. נעיף אותם, פה חבר חזקים, דמבלים. איזה כמה דמבלים? עד איזה כמה? 24 אני חושב. יופי, טוב לנו. בוא אתם טובים בזה. אנחנו כאן במלתחות פרופיט חיפה. זה יוגב חברים, תשתתף פה, אנחנו ניתן אותה ביחד. בואי לא. בואו נעשה לך ואחות. אם אני לוקח את זה, אני מתקח. אתה מכיר, נגיד עשינו שיר. נתנו את הפרי-וורקאוט ועכשיו אנחנו שוב באירובי, ואת מי ראינו? את ליאת! שלום לליאת! שלום! את לא צריכה להגיד כלום מיוחד, את צריכה להגיד שלום וזהו. אנחנו כנראה נעשה אימון ביחד, וכל החבר'ה עוד מעט באים, נראה לי. מלא חבר'ה אמרו שהם יבואו, אבל אף אחד לא בא. הופ! שבוע מבצעי. אנחנו פה עם החבר'ה שאומרים על הסינמון דניש. הכי טוב ש... המקום ראשון בדירוג של שון חלבון, זה אני. מקום ראשון בדירוג סינמון דניש, והחבר'ה פה אמרו לי שזה טעים. איך? זה הזמן לחיות בלינג. פה על הקישור. ולקלוט את הסינמון דניש, חברים, אין ברירה, אני מתחיל את האימון. תפסו לי את הבנץ', אבל אני אתפוס להם את הבנץ' חזרה ויעשה אותו. איזה כיף היה, בוא נדבר על זה. היופי של אימון, חבר מהעבודה, אמר לי, תקשיב אחי, תצלם אחרי אימון את הוולוגים שלך, ולא בבוקר ולא בצהריים. אמרתי לו, מה, למה? הוא אומר לי, תשים לב, האנרגיות שלך שונות. אמרתי לו, ברור, כאילו אחרי אימון אני ערני, כאילו אני באטרף. מצחיק שעכשיו אני סופר לא ערני ולא מרוכז. ובום! 180 גרם חזה עוף שהבאתי מהעבודה, דוח לתוך הפה, אין פה כיף, אין פה הנאה, אין פה רטבים, אין פה כלום, זה צריך להיות בתוכי וזה יהיה בתוכי. בוקר טוב, this is my outfit for today. האמת שקניתי את החולצה הזאת אתמול, יש לה פה כזה טריק, אוברסייז. בוקר של 78-3. היום זה יום חשוב מאוד, כי יכול להיות באמת שיש לי צ'יט היום. מצד אחד אני מאוד רוצה צ'יט, מצד שני אני אומר, אני עדיין בסדר, לא חייב לצ'יט הזה, אני בסדר, מבחינת רעב, אבל אני חושב שהמאמן שלי, אני לא יודע אם להגיד מי זה כבר או לא, הוא יודע שאני מחיין, הוא יודע שאני מתקשה מאוד, ושאני מתלונן, ושאני רעב, זה משחק איתי הרבה מנטלית, אני יודע, אני רואה עליו שהוא משחק. חיכיתי הרבה מנטלית, הוא אומר, טוב, בוא ניתן לשון פה, בוא ניתן לו לעלות קלוריות שלא יהיה רעב, שלא ייפול לי, שלא יתחיל לאכול לשטויות. בינתיים אני סופר מדוקדק ומדויק בתפריט, זה מה שחשוב. קמתי טוב היום, אני מבסוט על עצמי, אני מרגיש טוב, קצת פלט, בגלל שהורדנו פחמימה. הורדנו פחמימה אתמול משתי ארוחות, נהיה טוב בשביל לעשות צ'יט היום. נלך לעבודה, ניתן אותה בעבודה ונלך. Later. טוב, איזה יום עבודה קצר. עוברים לדבר המדהים שהולך לקרות היום, חברים, טופים וטופות. קבלו אותו יום הצ'יץ, דגה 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 דיש, זה קול של טוב. היום קיבלתי אישור לעשות צ'יט, אבל צ'יט מבוקר. מה זה צ'יט מבוקר? עושים סוג של המסת פחמימות דרך צ'יט, שזה בעצם פיצה. פיצה אחת שלמה, פיצה שאני נותן אותה היום בערב, מוריד טיפה בארוחות לפני, דואג להפסקה כזאת עד הצ'יט, ודואג לפחות נוזלים לפני הצ'יט. בקיצור, סוג של המסת פחמימות שבא במגש יפה ונפלא ומדהים וקסום של פיצה דומינוס. בדיוק עושה תמונות שלפני. תמונות שלפני פיצה, תמונות של אחרי פיצה. לא אכלתי הרבה זמן, זה הזמן ללכת להמיס את הפיצה היפה והמדהימה הזאת. איזו התרגשות. יום צ'יט שהוא יום העמסה, שהוא הולך לעשות רק טוב לגוף, ואני מתרגש. This is my outfit for today, and if you don't like it. אין אימון היום, אז זה לוק יפה. זאת החולצה הכי יפה שקיימת בעולם. וואו, איזה כיף ואיזה טירוף הולך להיות. ומה יותר שווה מהארוחה כזאת של פיצה שהיא לא עם השותפות הנדירות והיפות שלי, הם עדיין לא פה, אינבל וסטרלינג. שלום! סטרלינג גם פה! שלום לסטרלינג, בביגוד שהוא לא ספורט. איזה כיף, תראו איך אפשר לשבת פה יפה. תכין לי את הפיצה הכי טעימה שיש. אני רוצה פיצה משפחתית, בלי כלום. זה מזרזר להגיד את זה. איך שכנעתי אתכם כזה מהר שתזמינו גם פיצה? לא, ממש קל. אתם אמרו לי, לא, אנחנו לא נזמין, אני אביא ביצים מהבית. אמרתי מעולה, נצחק על זה בבלוג. 5 minutes later. הפיצות שלנו. זה מה שנקרא לובלי. יוצא מזה דיר. לובלי. הנה הפיצת גינה שלי. פיצת גינה. לא היה להם עלים. חודש וחצי לפני התחרות. פיצה דומינוס! אני לא חושב עם כולה, אוי גוד. לא, אני לא מתי כלום. אני לא חושב עם כולה. הנה הפיצה של אינבל. שלי אג. איזה עצוב זה. אתם רואים שהגבינה פה כזה לא נמסה? זה נהיה כמו פלסטיק. יש אותי. אוכלת. אצבעות גבינה. והם עשויות מילדים קטנים שעושים דורדורן בחדר כושר. אז תשימו. ביי.
ביי. ביי, תכבד לך. עכשיו עליי. יפה מאוד. כמובן. פיצה בגודל של יונה, פשוט לא מסוגלת לסיים אותה, זה לא יומן. אני מסוגלת, לא בא לי. מה זה לא בא לי? אין אוכל! מי אומר את זה? טוב, זה נגמר ממש מהר, חבר'ה. היה טעים. היה ממש טעים, אבל זה לא היה עם פפרוני. בא לי עוד 9 כאלה, ועכשיו לא שותים כלום. עד מחר. בוקר טוב, יום אחרי הפיצה. לא נשקלתי, לא עשיתי פוזינג, רק לקחתי פוסטרים. אביא לספי המקעקע שלי. אנחנו הולכים לעשות היום קעקוע. כי אנחנו פגועים נפשית. צריכים לעשות טוב לנפש. זה מה שעושים היום. בימינו. אנחנו הולכים לעשות את מרקו הפניקס. הרגל שלי, איפה שיש לי את אייס וסנג'י. כל חובבי האנימה שעוקבים אחריי פה. ונצלם קצת מהקעקוע בפלוג. המקום הכי יפה בעולם והכי כיף בעולם. עושים קעקועי. או שיט. מרקו הפניקס. איפה אתה, שלום? איזה מצלמה מגניבה יש לי? בלוגרים. יאללה, תעשה לי כבר קעקוע. יאללה, בוא נשכב. יאללה. איך אני... איך פוך? בשכיבה? נשכב על הבטן. וואי, איזה נוחות. נוחות סיפו. תבואו להתקעקע, חברים. וואי. לא רואים כלום, אבל זה מטורף. קעקוע תמיד, והרבה שואלים אותי איך זה עובד קעקועים ואימונים ביחד, האם אני הולך לעשות אימון היום, אז כן, אני הולך לעשות אימון היום, אימון ידיים, כליל, קעקוע ברגל, קעקוע שלא מפריע לאיזשהו טווח תנועה, אין שום בעיה לעשות אימון באותו יום, גם האימון לא הולך להיות סופר אינטנסיבי וקשה, יהיה בסדר, להתקעקע במקום שלא מפריע לכם, לאימון, אין עם זה שום בעיה, זה מה שאני עושה כל הזמן, אז הוולוג הזה נסגר, ננעל, אני אמשיך לתת בראש ואני אמשיך לאהוב את הגיינס. תעשו סאבסקרייב לערוץ, כי אנחנו עוד מעט חוגגים 10K, לא יאומן שהגענו ל-10K, איזה כיף לי, אני אוהב את כולכם, יש עלי תאורה ממש מוזרה, אז אנחנו נפסיק את הסרטון הזה, נסתכל על המדליה הזאת ונגיד, זה הולך להיות בקרוב על הצוואר שלי, אחת חדשה יפה ומספר אחת. אוהב את כולכם חברים, לא אשכח לאהוב את הגיינס, להתראות חלבונים יפים וחמודים שכמותכם.